אוקיי, אנחנו ממשיכים, והמושגים הבאים שאנחנו רוצים זה מושג הסופרימום והאינפימום. אני ישר אכתוב את ההגדרה. אנחנו עדיין בנושא של קבוצות חסומות, של חסימות. אז S נקרא הסופרימום, סופרימום, זה המושג שאני מגדיר, של A, A זה קבוצה ב-R, אם, אני לא צריך את זה, אם הוא החסם מלמעלה הכי קטן של A. מסמנים S שווה סופ A. ככה מסמנים אותו. אם S הוא בעצמו איבר ב-A, אם החסם הזה, חסם זה איזשהו מספר שכל האיברים קטנים ממנו, נכון? אז זה מספר. אם הוא בעצמו שייך לקבוצה, אז S נקרא המקסימום של A, ומסומן S שווה max A. עכשיו, לפני שנעשה דוגמאות, אני רוצה לכתוב את המושג הדואלי, ואני הולך להתעצל. במקום לכתוב את כל זה שוב, אני אכתוב בכחול. אז I נקרא האינפימום של A, אם הוא החסם מלמטה הכי גדול של A. מסמנים I שווה אינף A. אם I שייך ל-A, אז I נקרא המינימום של A, ומסומן I שווה מין A. בסדר? אז זה החסם מלמעלה הכי קטן, או החסם מלמטה הכי גדול. בואו נראה בדוגמאות, באותן דוגמאות שהיו לנו קודם, בואו ננסה למיין בהן את הסופרימום ואת האינפימום, אם הוא קיים. אוקיי? אז הנה הדוגמאות, השארתי אותה מקודם. אז אמרנו, קבוצת המספרים הטבעיים היא חסומה רק מלמטה. אז אין מה לדבר על חסמים מלמעלה, הכי גדול, הכי קטן, היא לא חסומה בכלל מלמעלה. אבל מלמטה היא חסומה, ואתם זרקתם כל מיני הצעות. מישהו אמר היא חסומה על ידי מינוס 10, מישהו אמר היא חסומה על ידי 0, אוקיי? אבל מי החסם מלמטה הכי קטן שלה? תודה, הכי גדול שלה. מי החסם מלמטה הכי גדול שלה? 1. אז האינפימום של N הוא 1. זה החסם מלמטה הכי גדול. מסכימים? אפשר להגיד הוא החסם מלמטה הכי טוב, או הכי הדוק. אבל אני שם את זה במרכאות, כי מי אמר שהוא יותר טוב במינוס פאי? מה רע במינוס פאי? אוקיי? אז אין תארים במתמטיקה. אני לא אומר למישהו, אתה טוב, אתה לא טוב. הוא האינפימום. הוא הכי גדול. בסדר? האם הוא מינימום? למה? כי הוא איבר בקבוצה. אז במקרה הזה, זה גם המינימום של N, של קבוצת הטבעים. אוקיי? כשיש מינימום, לא תמיד יש, אבל כשיש, אז זה בדיוק מסתדר עם איך שאנחנו חושבים בעברית על מה זה מינימום. אם היו אומרים לכם את המילה מינימום, לא בהגדרות מתמטיות, לא הייתם אומרים, זה האינפימום כאשר הוא איבר בקבוצה. מינימום זה האיבר הכי קטן בקבוצה. נכון? ככה חושבים על מינימום. מסכימים? אז כשיש מינימום, הוא באמת האיבר הכי קטן בקבוצה. זה מסתדר עם האמירה בעברית. מסכימים? אבל ההגדרה המתמטית היא האינפימום כאשר הוא שייך לקבוצה. אוקיי? החסם מלמטה הכי גדול במקרה שהוא איבר בקבוצה. מה לגבי Z? על Z אין מה לדבר בכלל. היא לא חסומה לא מלמטה ולא מלמעלה, אז אין מה לדבר על הכי גדול או הכי קטן מבין החסמים. בואו נסתכל על דוגמה 3. מלמעלה. מי החסם מלמעלה הכי קטן?
שתיים. אז הסופרמום, בואו נקרא לקבוצה הזאת A, כדי שנוכל לכתוב, הסופרמום של A הוא 2. האם הוא איבר בקבוצה? כן, אז הוא גם המקסימום. ובאמת, בגלל שזה קיים מקסימום, אז הוא באמת האיבר הכי גדול בקבוצה. אוקיי? מי החסם מלמטה הכי גדול? מינוס 3. אז האינפימום של A הוא מינוס 3. האם הוא איבר בקבוצה? לא. אז אין לקבוצה הזאת מינימום, אוקיי? כי האינפימום הוא לא איבר בקבוצה. אין מינימום A, וזה מסתדר עם ההבחנה שבקבוצה הזאת אין איבר הכי קטן. נכון? אין לה איבר הכי קטן. אפשר להתקרב למינוס 3 כמה שרוצים, מינוס 2.9, מינוס 2.95, מינוס 2.954738, אפשר להתקרב כמה שרוצים למינוס 3, ואין מישהו הכי קטן. כל מי שתיקחו יהיה מישהו שקטן ממנו, אבל גדול ממינוס 3. מסכימים? אוקיי. מה לגבי הקבוצה הזאת? בואו נקרא לה B. אמרנו שהיא חסומה. מי החסם מלמעלה הכי קטן? 1, נכון. האם הוא איבר בקבוצה? כן. אז המקסימום של B, שמתלכד כמובן עם הסופרמום של B, זה 1. מי החסם מלמטה הכי גדול? 0. האינפימום של B הוא 0. האם הוא איבר בקבוצה? לא. אין מינימלי. אין מינימום. שאלות על המושגים האלה של סופרמום ואינפימום. בסדר? אוקיי? מושגים טיפה יותר. כן, שאלה. רק שאלה, אם אומרים, אם לדוגמה יש לנו חסם שהוא גם מקסימום ומינימום, אז יהיה יותר מדויק לקרוא לו מקס בי, מה שאני קורא לו סופ בי. לא, זה אותו דבר. הסופרימום הוא בעצמו מקסימום אם הוא איבר בקבוצה. כן, אבל כשאני קוראת לו, כשאני רושמת את המושג מקסימום בי, זה אומר שהוא גם... זה בפרט אומר שהוא הסופרימום, נכון. זה מכיל את שני הביטויים בתוך מקסימום. כן, כן, כן. אם כתבת מקס בי, בפרט זה בוודאי אומר שהוא סופרימום. אבל יכול להיות שיש סופרימום ואין מקסימום. אוקיי? תני לי דוגמה לקבוצה שיש לה סופרימום ואין לה מקסימום. אותו דבר מינוס 3 ו-2, רק ש... יפה מאוד, יפה מאוד. כי אתה פתוח בקצה הימני שלו. אז לזה, זאת תהיה קבוצה עם סופרימום, אבל בלי מקסימום. בסדר? אוקיי. אני רוצה לכתוב, אפשר גם לזה לקרוא טענה. אז הגדרנו את המונחים האלה של מקסימום ואינפימום בהרבה מילים בעברית. החסם מלמעלה הכי קטן, או החסם מלמטה הכי גדול. אני רוצה לכתוב טענה שעושה את זה בצורה יותר עם סימנים, עם מתמטיקה, שלפעמים יותר קל להתחבר לזה אלגברית, יותר קל לעבוד עם זה, לכתוב עם זה ביטויים ומשוואות. אז S שווה סופרימום של A, להגיד ש-S הוא הסופרימום, כלומר להגיד שהוא החסם מלמעלה הכי קטן, זה אם ורק אם S מקיים שתי תכונות. תכונה אחת אומרת שהוא חסם מלמעלה, ותכונה שנייה אומרת שהוא הכי קטן. מה זה להגיד שהוא חסם מלמעלה? זה אנחנו יודעים. לכל X ב-A, X קטן או שווה מ-S. זה להגיד שהוא חסם מלמעלה. ככה הגדרנו חסם מלמעלה. מסכימים? תגידו כן. אוקיי. תכונה שנייה, אני רוצה איכשהו להגיד בצורה יותר סימונית כזאת, עם כמתים ולא במילים בעברית, להגיד שהוא החסם מלמעלה, שזה כבר סיכמנו באחד, הכי קטן. איך אני אומר שהוא החסם מלמעלה הכי קטן? אני אומר, כל מספר שקטן ממנו, הוא כבר לא חסם מלמעלה. מסכימים? זה להגיד שהוא הכי קטן. כי מי שקטן ממנו, הוא כבר לא חסם מלמעלה. אז זה מה שאני הולך לכתוב. לכל אפסילון גדול מאפס, קיים איזשהו מספר x0 ב-a, כך ש-x0 גדול מ-S פחות אפסילון. בואו נפענח.
לקחתי S פחות אפסילון. לקחתי איזשהו אפסילון והסתכלתי על S פחות אפסילון. זה מישהו שקטן מ-S, נכון? אני רוצה להגיד על כל מישהו כזה שהוא כבר לא חסם מלמעלה. מה זה להגיד הוא לא חסם מלמעלה? יש איבר בקבוצה שגדול ממנו. לא כל איברי הקבוצה קטנים ממנו. אז לכל אפסילון יש איבר בקבוצה שגדול מ-S פחות אפסילון. כל S פחות אפסילון הוא לא חסם מלמעלה. מצליחים לקרוא את זה? אוקיי? וזה אם ורק אם. זה להגיד את אותו דבר, פשוט אמרתי את אותו דבר, רק בכתיבה שאולי נראה קצת יותר מבהילה, אבל שצריכים לעבוד עם דברים, אתם תראו כמה הדבר הזה יותר שימושי, מאשר להגיד החסם מלמעלה, הכי קטן או הכי גדול, או כל מיני דברים כאלה. בסדר? איך מוכיחים טענה כזאת, הוכחה? לבד. אני רוצה שתנסו. האמת זה רק להגיד, לכתוב את הדברים שאמרנו. אוקיי? לעשות את התרגום בצורה מאוד זהירה, בין ההגדרה עם חסם מלמעלה הכי קטן, לבין האמירות האלה. אוקיי? תנסו לכתוב את זה. מי שמרגיש שהוא קצת לא יודע איך להתחיל או הולך לאיבוד, בואו דברו איתי. אוקיי? אבל זה ממש לכתוב את מה שאמרתי עכשיו, את ההסברים שאמרתי עכשיו, לכתוב אותם. בסדר? יש לכם אומץ? תנסו? אוקיי. יפי. עכשיו אני הולך לכתוב משהו מאוד חשוב. קוראים לו אקסיומת השלמות. מה זה אקסיומה? אקסיומה זה טענה, כמו משפט, אבל שאנחנו לא מוכיחים. אנחנו מקבלים אותה כאמת משמיים, בלי להוכיח אותה. אוקיי? עכשיו, משהו הופך לאקסיומה, משהו מוגדר כאקסיומה, זה תלוי מאיפה אנחנו מתחילים. אוקיי? אז אנחנו קוראים לזה אקסיומה, כי לא באמת הגדרנו את המספרים הממשיים. אתם זוכרים שבילפנו כשהגדרנו את המספרים הממשיים? זוכרים את זה? כתבנו כל ה-X'ים בין אינסוף למינוס אינסוף. אפשר להגדיר את המספרים הממשיים במדויק, ואז האקסיומה הזאת הופכת לחלק מההגדרה. ואפשר להגדיר את המספרים הממשיים במדויק אחרת, ואז להוכיח את אקסיומת השלמות. אוקיי? אבל אם לא מגדירים אותם, אז מבחינתנו זאת תהיה אקסיומה. משפט שאנחנו לא מוכיחים ומקבלים אותו, אוקיי? אנחנו כן נגדיר אותם במסגרת של שיעור ההשערה, טיפה בהמשך, כשתהיו קצת יותר בשלים, אמרנו את זה, ואז אז, אז נחזור לדון באקסיומה הזאת ונבין לפי איזה הגדרה היא בעצם חלק מההגדרה, ולפי הגדרה אחרת שאפשר להוכיח אותה, ונגיע לזה. אז מה אומרת אקסיומת השלמות? לכל קבוצה, לא ריקה זה אומר שבאמת יש בה איברים, לא לקחתי סתם קבוצה בלי כלום. לכל קבוצה לא ריקה וחסומה מלמעלה של מספרים ממשיים. כלומר, כל A ב-R כזאת שהיא לא ריקה והיא חסומה מלמעלה, קיים סופרים. יש באמת מבין אוסף כל החסמים מלמעלה שלה, יש באמת אחד שהוא הכי קטן. אוקיי? זה האמירה. למה זה לא ברור שיש אחד הכי קטן? כי ראינו שדברים יכולים להיות מתעתעים. למשל, כשהסתכלנו פה על דוגמה 3, על הקטע ממינוס 3 עד 2, אז הנה, לקבוצה הזאת אין איבר הכי קטן. נכון? אתם רואים שאין לה איבר הכי קטן? אז זה לא שתמיד יש איבר הכי קטן בכל קבוצה. אבל אם אני מסתכל על אוסף חסמים עליונים של קבוצה, תמיד יש ביניהם את הכי קטן. זה הסופרים. אוקיי? זה אקסיומת השלמות. בסדר? האם ברור למה היא לא לגמרי טריוויאלית ולמה אנחנו צריכים להניח אותה? מה? גם נכון לאינפימום, כן. גם נכון לאינפימום, רק צריך להחליף פה את החסומה מלמעלה בחסומה מלמטה. ואני רוצה להעיר משהו, שימו לב, הערה, בואו נסתכל בקבוצה, נסתכל על הקבוצה A, שזה אוסף כל המספרים, אוסף כל המספרים X ב-Q, כל המספרים הרציונליים, אוקיי? כך ש-X קטן משורש 2. כל הרציונלים שקטנים משורש 2, האם זו קבוצה ריקה?
לא, למשל, אחד פה. אחד קטן משורש 2 והוא רציונלי. מסכימים? האם הקבוצה הזאת חסומה מלמעלה? כן, למשל 3 הוא חסם מלמעלה. כל המספרים שקטנים משורש 2 הם גם קטנים מ3. מסכימים? לקבוצה הזאת, ל-A, אין סופרמום ב-Q. אם העולם שלי זה הרציונליים, לקבוצה הזאת אין סופרמום. אין חסם מלמעלה הכי קטן. מצליחים לדמיין את זה? כי מי זה החסמים מלמעלה שלה? זה שורש 2 וכל מי שגדול ממנו. שורש 2 הוא לא ב-Q. ב-R יש לה סופרמום, שורש 2. אבל הוכחנו ששורש 2 הוא לא ב-Q. אז ב-Q, כל מי שגדול משורש 2, וכמה קרוב שתרצו לשורש 2, יושב רציונלי. למה? צפיפות הרציונליים. אז קרוב כרצוני לשורש 2 יש רציונלי. כלומר, יש רציונלים קרוב, קרוב, קרוב. זה... אבל אין ביניהם מינימלי. כאילו המינימלי זה שורש 2, אבל הוא לא ב-Q. בסדר? אז התכונה הזאת של שלמות היא תכונה ייחודית ל-R מבין הקבוצות מספרים, מבין השדות שראינו. אוקיי? והיא התכונה החשובה ב-R, אנחנו נראה את זה. אוקיי? תכונת מפתח. חשוב ש-R הוא שדה ויש חיבור וכפל, אבל זה תכונת מפתח שלמשל אומרת למה אנחנו לא נדבר בקורס הזה ובשום קורס בסיסי שאתם מכירים על פונקציות מעל הרציונליים. אוקיי? ברגע שהבינו את הממשיים האלה, אז הרציונליים נשארו מין מגרש משחקים כזה של פיתגורס והחבר'ה שלו. אוקיי? יש להם חשיבות בדברים אחרים, אבל לא בעולם הזה של פונקציות ממשיות, של דברים יותר רציפים, אוקיי? נגיע למושגים האלה. אוקיי, אז זו תכונה חשובה, לא טריוויאלית, הנה דוגמה שדברים יכולים לא לעבוד, ואני רוצה להוכיח בעזרתה משפט, אוקיי? המשפט הזה לא יהיה קל, לפעמים עושים אותו בשלבים יותר מאוחרים, אני רוצה לעשות אותו עכשיו, כי בו באמת רואים את אקסיומת השלמות ואת העוצמה שלה, אוקיי? הוא יהיה טיפה קשה, אתם תצטרכו אולי טיפה, יהיו כאלה שיבינו הכל, מי שמרגיש טיפה שהוא הולך לאיבוד וקצת נבהל, לקרוא אותו אחרי זה שוב בבית, אוקיי? לקרוא אותו שוב בבית ותראו שהכל בסדר, אוקיי? וכמובן תמיד אפשר לבוא לשאול. אוקיי? יש פה תהליך של צריך לקרוא פעמיים. פעם אחת לקרוא ולהבין משורה לשורה מה קרה בהוכחה, משורה לשורה. ופעם שנייה ללכת צעד אחורה ולהבין מה הייתה התמונה הכללית. אני אספר לכם את שניהם, אבל צריך לזכור לעשות את שניהם. כן? אוקיי. אז הנה המשפט. בוא, תראו, זוכרים שהוכחנו ששורש 2 לא רציונלי? אתם מסכימים שאפשר די באותו אופן, ואפילו אני מציע לכם לנסות להוכיח ששורש 5 הוא לא רציונלי, וששורש 7 הוא לא רציונלי, וששורש 6 הוא לא רציונלי. אוקיי? אבל למה יש מספרים כאלה? מי אמר שיש מספר? מי אמר שיש מספר כזה שבריבוע נותן 7? מי אמר שיש שורש 7? אולי אין מספר כזה. אוקיי? אז זה שיש שורש 2, קצת שכנעתי אתכם, אמרנו בואו ניקח משולש, אחד על אחד, נסתכל על היתר שלו, לפי פיתגורס, וואלה, יש שורש 2, זוכרים? אבל למה יש שורש 3? למה יש שורש 5? למה יש מספר כזה? זה מה שהמשפט הזה הולך להגיד, אוקיי? הוא יגיד את זה בצורה יותר כללית, אנחנו נוכיח את זה רק עבור 2. אז לכל x חיובי, ולכל n טבעי, קיים y חיובי יחיד, כך ש y בחזקת n שווה x. אז המשפט הזה אומר, תיקחו איזשהו x, 7, תיקחו n לאו דווקא 2, יש מספר שבחזקת n נותנת 7. אז אם n הוא 2, יש מספר שבריבוע נותנת 7. זה שורש 7. אם אין הוא 3, יש מספר שבשלישית נותנת 7, קוראים לו שורש שלישי של 7. אוקיי? המשפט הזה אומר, יש שורשים מכל סדר טבעי לכל מספר ממשי. אוקיי? בסדר? המספרים האלה באמת קיימים, הם לא איזה הזיה שלנו. אוקיי? בואו נוכיח את זה. אז רק קודם סימון, את y מסמנים כשורש n של x,
או אתם תראו גם y שווה, מישהו יודע? נכון. בסדר? זה שני סימונים חלופיים לאותו דבר. אוקיי? אז הוכחה, אנחנו נוכיח, רק עבור n שווה 2. n שווה 2 זה להוכיח שלכל מספר חיובי יש שורש ריבועי, שורש רגיל. אוקיי? להוכיח עבור n כללי זה קצת יותר מבהיל אפילו מזה, ואני לא רוצה לעשות, אני לא רוצה להביל אתכם עד כדי כך עכשיו. אוקיי? מה? כן, בוודאי. אפילו בספר, בחוברת הרצאות שמופיעה באתר של הקורס, אתה יכול למצוא את ההוכחה ל-N כללי. זה שימוש לא תמים בנוסחת הבינום, וזה נראה קצת כאילו זה נפל מהירח, טיפה. אוקיי? אז אני לא חושב ששווה עכשיו להפחיד אתכם עם זה. אוקיי? אבל אני ממש מציע לפתוח את הספר ולקרוא את זה, לראות שאתם מבינים. עבור N שווה 2 זה יותר קל לראות את זה ולהתחבר. אוקיי? מה שחשוב לי זה להראות לכם איפה פתאום קורה נס אקסיומת השלמות. זה מה שאני רוצה להראות לכם. אוקיי? זה הסיבה שאני עושה את המשפט הזה עכשיו. שתאריכו את עוצמתה של אקסיומת השלמות. אז נוכיח עבור N שווה 2, הוכחה כללית משתמשת באופן קצת מתוחכם בבינום. אוקיי? וכאמור יש בספר. אז איך אני אוכיח? אני רוצה לספר לכם קודם, יש דובים ויש יער, נכון? יש לא דובים ולא, לא, יש, לא, זה משפט אחר. מרוב עצים לא רואים את היער. או, זה המשפט שאני רוצה. אז אני, תמיד אני מתבלבל בין שני המשפטים, אז זה כבר קרה לי פעם. אני רוצה קודם לתאר לכם את היער, ואחרי זה נעבור לעצים, אחרי זה נעשה שורה שורה. קודם, מה הרעיון ההוכחה? אני הולך לקחת, ניקח X, יהי X חיובי. קבעתי X. אני רוצה לעבוד על ה-X הזה. נסמן, אני הולך להגדיר קבוצה A, A תהיה קבוצת כל המספרים T החיוביים, כך ש, אני לא יכול לקרוא להם X'ים, כי X הוא עכשיו קבוע, X זה המספר שאני רוצה להראות שיש לו שורש, ו-Y הולך להיות השורש, אז אני קורא להם T'ים, כל ה-T'ים שמקיימים ש-T בריבוע קטן מ-X. כל המספרים שבריבוע קטנים מ-X. ואני אגיד לכם מה אני הולך לעשות. אני הולך להראות לכם שהקבוצה הזאת לא ריקה וחסומה מלמעלה. אם היא לא ריקה וחסומה מלמעלה, מה זה אומר? יש לה סופרימום, אקסיומת השלמות. לסופרימום שלה אני אקרא Y. ואז אני אראה ש-Y באמת מקיים ש-Y בריבוע שווה ל-X. אוקיי? זה הגיוני, נכון? זה כל החבר'ה שבריבוע קטנים מ-X, אני לוקח את הסופרימום שלהם, הוא בריבוע יהיה שווה ל-X. בסדר? האם היער מובן? האם הרעיון מובן? עכשיו יהיה פרטים, והפרטים יהיה קצת לכתוב. בסדר? כולם מבינים מה אני הולך לעשות? כן. אוקיי. אז הנה, מתחילים. אז קודם אני רוצה להראות שהקבוצה הזאת לא ריקה. אולי לפני זה, אחרי זה אני אשכח את זה, אז אולי לפני זה, טוב, אני לא אשכח את זה, אתם תזכירו לי. תזכירו לי בסוף, כתוב פה שני דברים, כתוב פה קיים Y חיובי, וכתוב גם יחיד. תזכירו לי בסוף להראות למה הוא יחיד. זה קל, זה חצי שורה, אבל תזכירו לי לעשות את זה. בסדר? אוקיי. אז בואו נראה, אמרנו A זה הקבוצה הזאת, אני מזכיר, A זה כל ה-T'ים כך ש-T בריבוע קטן מה-X שלנו. אז בואו נראה קודם כל, A לא ריקה. למה A לא ריקה? ניקח, אני לוקח T מסוים. T יהיה החצי מבין המינימלי בין 1 ו-X. זה איזשהו מספר, T. אני בודק מי יותר קטן, X או 1, בוחר אותו ולוקח חצי מזה. אוקיי? האם אתם מסכימים, שה-T הזה הוא בין 0 ל-1? כי זה מספר חיובי, X הוא חיובי, והוא קטן
זה חצי של משהו שהוא לכל היותר אחד. אז האם אתם מסכימים ש-T הוא בין 0 ל-1? מסכימים? אוקיי. ולכן, כשאני לוקח מספר בין 0 ל-1 ומעלה אותו בריבוע, מה קורה? הוא קטן. לכן T בריבוע קטן מ-T. בדרך כלל אנחנו חושבים בריבוע כמשהו מגדיל, אבל למספרים שקטנים מ-1 זה דווקא מקטין אותם. נכון? חצי בריבוע זה רבע. נכון? אוקיי. לכן, T בריבוע, שזה משהו חיובי, קטן מ-T, קטן מ-T, T הזה הוא חצי של המינימלי בין 1 ו-X, אז הוא בוודאי קטן שווה מ-X חלקי 2. נכון? כי הוא או X חלקי 2 או חצי, מי שיותר קטן. אז קטן שווה מזה, וזה קטן מ-X. מסכימים? אז מה הראיתי? T בריבוע קטן מ-X. אז ה-T הזה הוא איבר ב-A. A זה כל האיברים שמקיימים. T בריבוע קטן מ-X. אז A לא ריקה. וואלה? אוקיי. אז זה אומר ש-A לא ריקה. אז בואו נכתוב, מסקנה, T הוא איבר ב-A. אז מצאתי מישהו קונקרטי ב-A, A לא ריקה. כולם איתי עד פה? אוקיי. דבר שני שאני רוצה להראות זה A חסומה מלמעלה. A חסומה מלמעלה. למה A חסומה מלמעלה? אז נסמן, אני שוב, מראה שיש חסם. מראה ממש קונקרטית שיש חסם. אני אקח את M להיות המקסימלי מבין 1 ו-X. המקסימלי. ונראה ש-M חסם מלמעלה. מה זה להראות שהוא חסם מלמעלה? אני צריך להראות שכשאני לוקח איבר בקבוצה, הוא תמיד קטן שווה M. זה להראות ש-M חסם מלמעלה. נכון? אז בואו ניקח איבר בקבוצה. אם T איבר ב-A, איבר ב-A, שקטן או שווה מ-1. האם אתם מסכימים שאם הוא קטן או שווה מ-1, הוא תמיד קטן או שווה מ-M, כי M זה המקסימלי בין 1 ו-X. נכון? אז T קטן שווה M. אז כל הטים שקטנים מ-1 בקבוצה הם בוודאי קטנים שווים M. זה טריוויאלי. אוקיי? בסדר? כמה הייתי? תרימו יד שאני יודע מה... אוקיי. אם יש שאלות, מותר לעצור לשאול אותי. אוקיי? אוקיי. אם T ב-A, T ב-A, גדול מ-1, אם T גדול מ-1, אז... T קטן מ-T בריבוע. מספר גדול מ-1, כשאני מעלה אותו בריבוע, אני מגדיל אותו, נכון? ו-T בריבוע קטן מ-X. זה המשמעות של להיות איבר ב-A. זה שהריבוע שלך קטן מ-X. ו-X קטן או שווה M. כי M הוא המקסימלי בין X ועוד מישהו. אז גם פה, T קטן שווה M. אז בכל מקרה, בין אם T קטן שווה 1 ובין אם T גדול מ-1, T קטן שווה M. מסקנה, M חסם מלמעלה. מסקנה, A חסומה מלמעלה. עד פה בסדר? כן. אוקיי, יופי. זה רמת הקושי, כן? לא הולך להיות פה איזה משהו נורא מבהיל. למה? אם מספר גדול מ-1, אז בריבוע מגדיל אותו. כן, אבל לא קטן. אבל לפי מה שכתבת, כתבת שהוא גדול שווה מ-1. לא, פה כתוב גדול מ-1. מה? הגדול, הקטן שווה טיפל במקרה 1. פה כתוב גדול ממש. בסדר? אוקיי. איפה אנחנו? זהו, עכשיו מגיע הכניסה הדרמטית של אקסיומת השלמות. לפי אקסיומת... השלמות, יש ל-A סופרימום, כי לא ריקה וחסומה מלמעלה, נסמנו Y. נראה, אני הולך להראות שני דברים. אחד אני הולך להראות ש-Y בריבוע גדול שווה X, ו-Y
אני הולך להראות ש-y בריבוע קטן שווה x. אם אני אראה את שני הדברים האלה, מה זה יגיד על y? ש-y בריבוע שווה ל-x. נכון? וזה מה שאני מחפש. מסכימים? אז ולכן, y בריבוע שווה ל-x, וזה מה שרציתי להראות, עבור n שווה 2, עבור המקרה של שורשים מסדר 2, שורשים רגילים. אז זה מה שאני הולך להראות. כדי להראות את שני הדברים האלה, אני אשתמש בתכונות של סופרמום. סופרמום אומר שני דברים. אחד הוא חסם מלמעלה, בזה אני אשתמש באחד מהם, ושתיים, כל מי שקטן ממנו הוא כבר לא חסם מלמעלה, בזה אני אשתמש בשני. בסדר? עוקבים עדיין? אוקיי. אז בואו נתחיל. y בריבוע גדול שווה x. למה y בריבוע גדול שווה x? אז נניח בשלילה ש-y בריבוע קטן מ-x. נניח בשלילה שזה המצב. נמצא אפסילון גדול מ-0, כך ש... y ועוד אפסילון בריבוע קטן מ-x. נניח שאני מצליח להגריל, ותכף תראו איך עושים את זה, זה לא קשה, אפסילון, כך ש-y ועוד אפסילון בריבוע קטן מ-x. מה זה אומר על y ועוד אפסילון? שהוא ב-a. a זה כל המספרים שבריבוע קטנים מ-x. מסכימים? אם אני מוצא אפסילון, כך ש-y ועוד אפסילון בריבוע קטן מ-x, זה אומר ש-y ועוד אפסילון שייך לקבוצה. אבל אם y ועוד אפסילון שייך לקבוצה, לא יכול להיות ש-y, שהוא הסופרימום, הוא הסופרימום, כי סופרימום זה חסם מלמעלה, וזה גדול ממנו. חסם מלמעלה אומר שכל עברי הקבוצה קטנים ממנו. מסכימים? אוקיי? אז אם נמצא כזה, וזו תהיה... סתירה לכך, לכך ש-y חסם מלמעלה. חסם מלמעלה אומר, כל עברי הקבוצה קטנים ממנו, והנה עבר בקבוצה שגדול ממנו. האם ברור? אוקיי, אז אני צריך למצוא אפסילון כזה. אוקיי, אז מי יהיה אפסילון? אפסילון יהיה איזשהו מספר חיובי שקטן מהמינימלי, זה טיפה ייראה כאילו זה נפל מהירח, אבל הולך לבוא פה חשבון של שתי שורות, ובחשבון תראו למה זה בדיוק מה שצריך. אוקיי? המינימלי בין 1 לבין x פחות y בריבוע חלקי 2y ועוד 1. זה קצת נראה מלאכותי, אבל תכף תראו למה, איך זה פשוט מופיע בחשבון. אוקיי? אז זה אפסילון. מישהו, האם אתם מסכימים קודם כל, אולי זה צריך לכתוב, אנחנו מניחים בשלילה ש-x גדול מ-y בריבוע. אז x פחות y בריבוע זה משהו חיובי. אז הדבר הזה חיובי. אוקיי? לכן אני אומר, תיקחו מספר חיובי ואחד, תיקחו את המינימלי ביניהם, אוקיי? וקחו מישהו בינו לבין אפס. יכול לעשות את זה. מסכימים? אז זה מוגדר היטב, זה לא איזה קשקוש. בסדר? כן, אפשר לכתוב גם קשקושים, כן? תיקחו מספר גדול מ-8, קטן ממינוס 5. אין מספר כזה, נכון? אפשר לכתוב שטויות. אוקיי? אבל זה באמת מתקמפל. בגלל ההנחה הזאת. זה חיובי, מינימלי בינו לבין 1, זה איזשהו מספר חיובי, בינו לבין 0, קחו מישהו, תקראו לו אפסילון. בסדר? ברור? עוקבים? אוקיי. בואו נראה ש-y ועוד אפסילון בריבוע קטן מ-x. זה מה שאני רוצה להראות, נכון? בואו נראה את זה. אז תסתכלו רגע פה, לפני שאני מוחק, הנה אקסיומת השלמות, אותה אני מוחק. ואני שוב רוצה טיפה להזכיר לכם את היער, תזכרו מה אנחנו בעצם עושים פה. אנחנו אומרים, זה מהדוגמה הזאת, אבל זה אותה, לא בדיוק. טוב, נעבור לוח, טעיתי, זה דומה. תסתכלו פה, מי זה ה-A? זה כל המספרים שבריבוע קטנים מ-X. אני אומר, הסופרימום שלהם קיים מאקסיומת השלמות,
אבל אני יודע מי הוא צריך להיות. הוא צריך להיות מספר שבריבוע שווה ל-X. זה הכי גדול בהם, נכון? ככה אני עובד, זה הרעיון. בסדר? רואים את הרעיון מבעד ל... אתם רואים שזה טיפה מורכב ההוכחה הזאת, אבל האם אתם עדיין רואים את הרעיון? בסדר? אוקיי, אז חזרה לענייננו. אמרתי אפסילון זה איזשהו מספר שהוא הקטן מבין שני הגדלים האלה. אני רוצה להראות ש-Y ועוד אפסילון בריבוע קטן מ-X. בואו נראה, כן. תכף אני אכתוב חשבון, ובחשבון פתאום יראו את זה. פתאום יראו למה דווקא זה מופיע, אוקיי? אז זה קצת בלוף, כן? יכולתי להתחיל מהחשבון. זה היה לוקח פשוט עוד 5 דקות לחשוב, לכתוב, להוריד, להוסיף, ופתאום, אז ניקח את זה. אז אני ישר הלכתי לסוף, אמרתי, ניקח את זה, אז נראה לכם היסטורי, הנה החשבון, תראו למה זה הגיוני, אוקיי? בגרסה אם לא N שווה 2, אלא N כללי, זה בכלל נראה ניסים ונפלאות, מה שהולך שם, אוקיי? קשה להתחבר למאיפה הדברים באים, אוקיי? אז הנה, y ועוד אפסילון בריבוע. זה שווה y בריבוע ועוד 2 אפסילון y ועוד אפסילון בריבוע. מסכימים? זה כיף שיש מדי פעם צעד כזה שכולם מכירים, נכון? אוקיי, למה זה שווה? זה שווה ל-y בריבוע ועוד אני מוציא אפסילון ונשאר לי 2 y ועוד אפסילון. עדיין מסכימים? עכשיו, אפסילון הוא משהו שקטן מאחד. לקחתי אותו מינימלי בין משהו ואחד, נכון? אז זה קטן, קטן, קטן ממש אפילו, מ-y בריבוע ועוד אפסילון, 2y ועוד 1. נכון? כי אפסילון קטן מאחד. מסכימים? האם אתם רואים את ה-2y ועוד 1 פה? שאלת אותי מאיפה בא ה-2y ועוד 1. הנה הוא, הנה ה-2y ועוד 1 הזה. אני רוצה לחלק בו כדי לבטל אותו. אז אני אומר, אוקיי, אז זה כי אפסילון קטן מ-1, וזה כי אפסילון קטן מ-x פחות y בריבוע חלקי 2y ועוד 1. זה יצדיק את המעבר הבא. המעבר הבא אומר, אני מחליף את האפסילון הזה בזה. ועוד, x פחות y בריבוע, חלקי 2y ועוד 1, כפול 2y ועוד 1. מצטמצם, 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 אני מקבל x. זה הכל. בסדר? כולם? שאלות? הסימן הזה הוא סימן טריקי. כי נגיד בצוללנים זה אומר לעלות למעלה אין לי אוויר. אז, אבל זה לא מה שהתכוונת, נכון? התכוונת, הכל בסדר. מה? בצלילה עושים ככה כשהכל בסדר. מה? כן, גם. אוקיי. זה נעשה יותר טריקי מזה אפילו, כן? כי אתה יכול להגיד, אוקיי, בוא נעשה את הסימן המוסכם הזה עם הראש, כן? הכל בסדר, אוקיי? היית פעם בבולגריה. אתה אומר לא. אבל בבולגריה זה כן וזה לא. נשבע לך, הם גנובים הבולגרים. אז אתה עושה לי ככה, מאיפה אני יודע, אולי את הבולגרי אוקיי, בוא ננסה עם זה. עכשיו יש גם, כן, נסעתי ליוון, ביוון אגב כל השלטים במתמטיקה, אתה נגנב. וכל השלטי רחוב כזה. רק הסבר, אמרו, אל תעשה לאנשים, מה הייתה התנועה? איזה תנועה שאנחנו תמיד... ככה, ככה, זה תנועה מגונה ביוונית, בדיוק. צריך נורא לזה. גם באיטליה. למה זה? כי זה, ככה הגדרנו את אפסילון, כן? אפסילון קטן מ-x פחות y בריבוע חלקי 2y ועוד 1. בסדר? ככה הוא הונדס, הוא הונדס כדי להתאים לחשבון הזה. שאלות. אוקיי. אז מה הראינו? זה מתחיל להיות ארוך, אבל בסדר. הראינו ש-y בריבוע גדול שווה x. הנחנו בשלילה קטן שווה, הגענו לסתירה. עכשיו אני צריך להראות ש-y בריבוע קטן שווה x. מה? עוד לא סיימנו. y בריבוע קטן שווה x. בואו נראה גם את זה. אז למה y בריבוע קטן שווה x? אז y בריבוע קטן שווה x.
אז עד עכשיו השתמשנו בהיות הסופרימום חסם מלמעלה, זה הכל. עכשיו אני רוצה להשתמש בזה שהסופרימום הוא חסם מלמעלה הכי קטן. אוקיי? בזה עוד לא השתמשנו ובזה נשתמש עכשיו. נניח בשלילה ש-y בריבוע גדול מ-x. ונמצא חסם מלמעלה של a שקטן מ-y. בסתירה לכך ש-y סופרימום. סופרימום זה החסם מלמעלה הכי קטן. נכון? אם אני אמצא חסם מלמעלה יותר קטן ממנו, הוא לא סופרימום. מסכימים? אוקיי. אז הנה. ניקח איזשהו t ב-a. איזשהו t ב-a. ובואו נראה מה אני מקבל. אז y פחות t, t הוא קטן או שווה y. פה כתוב משהו חיובי, נכון? t ב-a, t קטן שווה y, כי y חסם מלמעלה. נכון? זה קודם כל. מה זה y פחות t? את y פחות t אני רוצה לכתוב כ-y בריבוע פחות t בריבוע, חלקי y ועוד t. הכפלתי מונה ומכנה ב-y ועוד t. מסכימים? כולם? אוקיי. עכשיו, זה גדול מ-y בריבוע פחות x חלקי שני y. למה? למה זה נכון? אז במונה, מה הנחנו? הנחנו ש-y בריבוע גדול מ-x. אם y בריבוע גדול מ-x, אז סליחה, זה לא המקום הנכון. טעות, t בריבוע קטן מ-x, כי t הוא איבר ב-a. אם t בריבוע קטן מ-x, אז מינוס t בריבוע גדול ממינוס x. אז y בריבוע מינוס t בריבוע גדול מ-y בריבוע מינוס x. זה המונה. מסכימים? מה לגבי המכנה? y ועוד t, אני טוען שהוא קטן משני y, ולכן בהופכים, באחד חלקי, זה מתהפך. אז y ועוד t קטן משני y, כי t קטן מ-y. נכון? קטן או שווה. כי t קטן שווה y, כי y סופרימום. לכן אחד חלקי שני y קטן מאחד חלקי y ועוד t. מסכימים? אז זה מנמק את המעבר הזה, וזה ה... עוד לא. אוקיי, אז האם אתם מסכימים לחשבון הזה? אז עכשיו אני הולך להעביר את t אגף ואת זה אגף. אז אני מקבל, מהשורה הזאת אני מקבל, ש-t קטן מ-y פחות הדבר הזה. y פחות, y בריבוע פחות x, חלקי שני y. האם אתם מסכימים? העברתי אגפים. T עבר לפה, זה עבר לפה. האם מסכימים? אוקיי. תראו מה קרה. זה החבר החדש. זה הנמצא חסם מלמעלה של A. זה. הנה הוא. למה הוא חסם מלמעלה של A? הרגע הראיתי שכל T ב-A קטן ממנו. אז הוא חסם מלמעלה. נכון? אוקיי. עכשיו, האם הוא קטן מ-Y? זה Y פחות משהו. והמשהו הזה חיובי, כי אנחנו מניחים ש-y בריבוע גדול מ-x. אם y בריבוע גדול מ-x, אז הדבר הזה הוא חיובי, אז זה y פחות משהו. זה חסם מלמעלה שקטן מ-y. מסכימים? וזה סתירה. כי y הוא הסופרימום. לא יכול להיות חסם מלמעלה שקטן ממנו. אוקיי? אז פה אני אכתוב, לטובת מי שכבר רואה כוכבים ורוצה לקרוא את זה אחרי זה בבית, אבל דווקא נראה לי אתם בסדר. נכון? מי לא רואה כוכבים? וואלה. יפה מאוד. אז חיובי לפי הנחת השלילה. ולכן, Q
כל הדבר הזה, זה חסם מלמעלה של A שקטן מ-Y. בסדר? אז זהו, סיימנו. זה סוגר את הליין של להגיד, מצאנו Y ש-Y בריבוע שווה X. יחיד, נכון. אני צריך עוד להצדיק למה הוא יחיד. זרי, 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 זה באמת, כל מה שאני צריך זה את המקום הזה בשביל להצדיק למה Y יחיד. אז יחידות, אם יש Y שקטן מ-Z, יש שני מספרים, כך ש-Y בריבוע שווה X וגם Z בריבוע, כך ש-Y בריבוע שווה X וגם Z בריבוע שווה X, אם יש שני חבר'ה כאלה, אז X שווה Y בריבוע. אם Y קטן מ-Z, אז מה Y בריבוע? קטן מ-Z בריבוע, וזה שווה X. וזאת סתירה. נכון? X לא יכול להיות קטן מעצמו. אז ה-Y הזה הוא יחיד. לא יכול להיות שניים שמקיימים את התכונה הזאת, שאחד גדול מהשם. סופרים אחד, כי יש סופרים אחד רק יכול להיות. זה לא דרך מספיק משכנעת להגיד את זה, כי אנחנו מצאנו אותו, את המספר הזה, בדרך של להשתמש בסופרימום. אבל אולי יש עוד מספר שמקיים את זה. אוקיי? אבל אולי יש עוד מספר שהוא לא בא בכלל מעולם הסופרימום. למשל, אם תגיד כמה מספרים יש שבריבוע נותנים 4. גם 2 בריבוע נותן 4, אבל 2, נכון? אז יחידות זה לא דבר שהוא תמיד נכון. אוקיי? אבל פה, אם יש Y קטן מ-Z, חיובי, שניהם חיוביים שעושים את זה, אז סתירה. בסדר? חיובי, זה היה כתוב במשפט, הם צריכים להיות חיוביים. אוקיי? וזה נכון לכל שורש N. זה לא רק, האמת שההצדקה הזאת תשים פה N, וזה עדיין נכון. היחידות, הוכחנו אותה לכל N. אוקיי, אני יודע שהמשפט הזה היה קצת כבד, קצת כבד, אפילו שהוא היה קצת כבד, אני באמת מציע לכם להסתכל בגרסה האנית שלו, בחוברת הרצאות, כדי לא להיבהל, לא להיבהל, באומץ לב, אוקיי? טוב, אז אנחנו מסיימים פה להיום.